אני באה שלום, אליך. כאן ליאל ואנחנו נשחק בסקייוורס במיינקראפט לשרת עושה אבל לא אכפת לי. בוא נתחיל. זה אני באה אליך עכשיו. אתה לא בא, אתה סתום. הנה, אני איתך, הלו, מה קורה? קח את החרב הזה, יפה, קח אני את זה. לוקח את הכל, אתה לא מקבל כלום. אוקיי, אני כבר לקחתי משהו. תודה. למה? קיבלתי שיקוי רעל, אבל אני לא צריך אותו. מישהו בא אלינו. אבדון. זוז, מישהו, אתה, זה אני. מישהו בא אלינו. שנייה, לא משנה. אני חייב לאכול סנדוויץ'. הרגו אותך. אוקיי. הרגו אותך. אני עושה נפל. אני הורג מישהו. לך. אתה עף, יפה. הרגו אותך. אני בתוך אבדון. איפה? אתה עוקב אחריי? אבל אתה נפלתי מתת. שוב פעם. אתה מתת. אני אעשה אם אני מת. אתה עוקב אחריי. אוקיי. קפוץ אליי. אתה רואה אותי? אבל אני לא רואה אותך אבל לא, אני אתה לא לא רואה צריך אותך לראות, כי אתה אתה פשוט מתת. הנה, קבל. הנה, קבל. אבדון. האקר, זה האקר. זה האקר. כן, הנה הוא. כן, הנה הוא. שם. ספרטה! לך סתיים. לא לקלל מתת. בשרת החברתי. צא על הירוק. הירוק. הירוק? איזה ירוק? כן. יש פה מישהו וכן, הוא מת. שם בצד. לא נורא, תמות שוב פעם. על הירוק לחצת. על הירוק אחר כך לחצת. תגידי מה לרשום שאנחנו מעלים את הזה, אתה יודע. התאבדתי! סרטון. למה? אתה מוכן ללחוץ על הירוק. על זה? דבר הירוק הזה? על הירוק. לחצתי. יופי. עכשיו על. יופי. עכשיו על הבטיח. על הבטיח, הבטיח. יאללה. לחצתי. לחצת אתה כבר? יש. היה איזה מישהו מלחיץ מולי. מה? צא על הירוק. מה ירוק? נעשה ממך יש על ירוק. הירוק. על הירוק. כי אין שם כבר מקום. אוקיי, מה עכשיו? ועל הבטיח עוד פעם. ועל הבטיח עוד פעם. וזה יצא לי וזה יצא לי מהמיינקראפט. לא יודע. תיכנס לא שוב יודע. אחי. תהיה מנסורה. כן, נכנס. נכנס. אני נכנס. ואז שוב תהיה מנסורה. נכנסתי לסרבר. הכי טוב נכנסתי לעשות לסרבר. ואז בסרטון יהיה מנסורה. הפעם מצלמים. כן, אני מצלם עכשיו, את דפוק. שיט, נכנסתי לסקייוורס. לצאת? יופי. כן. לא. צא. כן. ואז אני תצא. אהיה מנסורה. על הירוק. על על הירוק. הירוק אני יודע, אבל קודם כל זה צריך להיות מנסורה ואז אני אכנס. 6, 5, 4, אתה 3, כבר 2, 1, תהיה מנסורה. שיט, נכנסתי לסקייוורס, ואז שוב אני אהיה מנסורה. אני אתאבד כמו תמיד. הנה. ואז אני בחלל. הנה רייזר סלואו. הנה, אני רואה אותך איפה אתה. הנה, אני רואה אותך איפה אתה. גם אתה. גם אתה. כי אני מתתי ואתה. עכשיו על הירוק. ואז שוב נהיה מנסורה. על הירוק. ונהיה על הירוק. מנסורה? יופי.
מה שאתה רוצה, אחי? נהיה מנסורה, אם אתה רוצה. הנה אתה, על הבטיח. הנה אתה, יאללה. על הבטיח. יאללה. נהיה מנסורה. זהו, יופי. אנחנו ביחד. זהו, אנחנו ביחד. עכשיו אבל אני מצלמים. כבר מצלם, אחי. באמת. את כל זה צילמתי, אחי. יא דפוק. יא טרול. מה? יא טרול. יא מניה. דע לך, מיינקראפט, לא נורא. תהיה מנסורה. הנה, נכנסתי לסרבר. הנה אתה, אני רואה אותך. הנה אתה, מה אני רואה אותך. איך אני לא רואה אותך? מה, אתה רוח? בנסוק. בנסוק. לא אוהבים את זה ככה. הדרוך. תהיה מנסורה. אתה מה אתה מצלם? מה אתה מצלם כן, את כל זה? כל מה שדיברנו עד היום. 2 שעות שלמות. סתם, תראה את הסרטון. רגע, אתה באמת צילמת את רגע, כל אתה באמת עד צילמת את כל זה? שיצא לך מיינקראפט. כן. אני לוקח את הכלום, אתה לא לוקח כלום. אני באה אליך. אני אתה לא באה לוקח אליך. כלום. טוב, לקחתי לך את הכל. טוב. שיט. אני באה אליך. בא אליי זומבי מעופף. אני באה אליך. הנה אני. אני לוקח לך הכל. אני לוקח לך הכל. יש רגע, לך איפה יש? ברזל. הנה. ואז אני אהיה מנסורה. מגניב, איזה חולצה. כיף לך. ולי יש מגניב, איזה כיף לך. ולי יש קח אבן. חולצה לפחות. מישהו קח בא אלינו. חולצה לפחות. שיט. מישהו בא אלינו. איפה אני? זה יהיה צ'יט, אני אומר לך. לא. לא. זה חץ בקשת. זה חץ וקשת. שיט, זה עם חץ אני וקשת. צריך לחזור לירוק. וואו. תחזור לירוק. אהבו אותי. הנה אתה, על הירוק. הנה אתה. על הירוק, יאללה. אתה מצטלם את כל זה. אתה כאילו מצטלם את כל זה. אתה יודע מה רוי אמר לי? שהוא ניצח את כל הקבוצה של הסקייוורד. מה? הוא ניצח את כל מה? הקבוצה של הסקייוורד. מי אני? לא, רוי. מי אני? מי בפתאי? מי בפתאי? אוקיי, אני מסיים את הסרטון. מה? אני אבל לא צילמנו. אולי אתה לא. אבל אני לא. טוב, בוא נעשה. אבל אני לא. טוב, בוא נערוך את הסרטון וזה יהיה סרטון. אחי, בעולם, טוב, זה לא מצחיק, אבל זה יהיה סרטון טרולינג. זה יהיה סרטון של מנסורה. בוא עוד פעם, הפעם אני מצלם. בוא עוד פעם, טוב, הפעם ביי אני אחי, מצלם. תהיה מנסורה, ביי.